רב לכם סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. במדרש רבה, מהו פנו לכם צפונה? אמר רבי חייא, אמר להם, אם ראיתם אותו שמבקש להתגרות בכם, אל תעמדו כנגדו, אלא צפינו עצמכם ממנו עד שיעבור עולמו. הווה, פנו לכם צפונה. אמר רבי יהודה בר שלום, אמרו לו ישראל, ריבונו של עולם, אביו מברכו על חרבך תחיה, ואתה מסכים עמו ואומר לנו, הצפינו עצמכם מפניו, ולאחד נברח. אמר להן, אם ראיתו שמזדבק לכם, ברחו לתורה, ואין צפונה אל התורה, שנאמר, יצפון לישרים תושיה. וזה מוסר השכל לזמננו. אם אנחנו רואים את הסורים מזדווגים לנו, צריכים לברוח לתורה, להתחזק בלימוד התורה ובשמירת התורה, ובזכות התורה ננצח, כמו שמצינו אצל יהושע בשעת כיבוש ארץ ישראל, בא מלאך והוכיחו שביתן בזמן המלחמה מלימוד תורה. כתוב ביאלן בעמק, אומרים חכמים זכרונם לברכה של לן בעומקה של הלכה. הוא התעמק בתורה, ועל ידי זה זכה לכבוש את ארץ ישראל. אז יש לך שוויון בנטל יותר מזה, שכשיוצאים למלחמה צריך מי שילמד תורה בעומקה, וזה גורם לנצח. חכמים זכרונם לברכה אומרים, שאלו לחכמים ולנביאים, על מה עבדה הארץ ולא פרשו, עד שהקדוש ברוך הוא בעצמו פרש על עוזבם את תורתי. ואומרים חכמים זכרונם לברכה שלא ברכו בתורה תחילה. ומקשה מרן הגאון בישראל סלנטר זכר צדיק ברכה, איזה יצר הרע יש בזה שלא רצו לברך ברכת התורה, אם מלימוד התורה לא נמנעו מללמוד, אז הם כבר יושבים ללמוד, מה הבעיה לברך ברכת התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, איזה יצר הרע יש על זה. אומר על זה בספר אור ישראל, כי על הכנה לדבר מצווה לא עושים ברכה, והם חשבו מה שצריכים ללמוד תורה הוא כדי שנדע לקיים את המצוות. אבל לימוד התורה הזו היא לא מצווה, אלא הכנה למצוות. ככה הם הבינו. לכן הם לא ברכו ברכת התורה. אבל באמת לימוד התורה לבד זהו מצווה? וצריכים לברך ברכת התורה. עצם הלימוד מצריך ברכה, אפילו שזה לא למעשה. אבל אינני מבין, האם בשביל טעות זו יהיה החטא כל כך גדול עד שעל זה עבדה הארץ? הלא הם למדו תורה, אלא חשבו שלא זה עיקר המצווה, אלא כדי שנדע לקיים. לומדים תורה כדי לדע לקיים, לא לומדים על מנת ללמוד רק. ככה הם הבינו. ולעניות דעתי נראה כי החטא היה שהם לא ברכו ברכת התורה, כי בברכת התורה אומרים אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הם למדו תורה מפני שרצו לזכות לעולם הבא. הם ידעו שהקדוש ברוך הוא משלם שכר, אבל לא האמינו בגדולת ישראל שבחר בנו מכל העמים. לא האמינו שנשמת ישראל היא חשובה יותר מכל הגויים, כי ישראל הוא סוג אחר לגמרי. כי מי שמאמין בזה, לא ייתכן שנאמר, שיאמר, נהיה ככל הגויים.
ואף פעם לא יקנה במנהגי הגויים, כמו שלא מקנים בבעלי חיים. יען כי האדם הוא סוג אחר מבעלי חיים, כך ישראל הוא סוג אחר, כמו שהתנא אומר באבות, חביב אדם שנברא בצלם, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. לכן עבדה הארץ, כי אנחנו מאמינים שארץ ישראל היא יותר מקודשת מכל הארצות, והיא ניתנה לישראל שהוא יותר מקודש מכל הגויים. אבל כיוון שלא ברכו בתורה, לא האמינו כי בחר בנו מכל העמים, ואמרו כי הם ככל הגויים, לכן עבדה הארץ. אז לכן לא מגיע לכם ארץ שהיא יותר מקודשת. אם אתם לא מבינים שאתם יותר מקודשים, ושארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, אז אם אתם לא מקודשים, לא תקבלו גם את הארץ המקודשת, לכן עבדה הארץ. אז לכן מה עושים? אם באים האויבים כנגדנו, הסורים, החיזבאללה, והאיראנים, מה עושים? מה עושים? פנו לכם צפונה. מה זה פנו לכם צפונה? הצפינו עצמכם מפניהם. מלאכה נברח. אם אתם רואים שהם באים עליכם למלחמה, תברחו לתורה. ואין צפונה אל התורה, שנאמר יצפון הישרים תושייה. רב לכם סוף את ההר הזה, את הר הלבנון, ואת כל ההרים שם מסביב, פנו לכם צפונה. צפונה, תצפינו את עצמכם בתוך התורה, ואתם נוצחים אותם כמו יהושע בן נון. החדשות בקרוב. רבי חנניה בן הראשון אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, נביא כוח.